האולפן הפתוח, ערב טוב עם ישראל היקר מירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה, אולפני ערוץ 20, מהתוכנית שלכם באמצעות דפי הפייסבוק של חדשות 0404 ערוץ 20, וגם באמצעות הוואטסאפ מספרות מתיעה למסך. כרגיל אפשר לשלוח לנו שאלות, תגובות, ענייני היום, כל מה שרק עולה אצלכם, אנחנו כאן נעסוק בו. עורך דין רן בר יושפט, ערב טוב. ערב נפלא. ערב נפלא, בירושלים תמיד נפלא. נכון, תמיד, אמת. תמיד, תמיד, תמיד. אמת. לא משנה מה, במיוחד גם שיש ריקוד גלים ועוד כל מיני דברים שהם מסתדרים. הלל ביטון רוזן. ערב טוב. ערב טוב. לא היית כאן אתמול? הייתי, כן, נראה לי. עבר מהר. תשלם הרבה על זה, אל תדאג. טוב, אנחנו כמובן, עם כל הצופים שלנו, השאלות, התגובות מהבית, איתנו גם בהמשך. סיפור מאוד מעניין, איך ממשלת ישראל מתעלמת, קשיבו טוב, מדאעש בירושלים. לא עושים שום דבר נגד הטפות, נגד ארגון מפחיד, ממש, עם כל העטפות וכל מה שהוא עושה כאן, זה עוד לא הגיע להרמת סכין או חרב, אבל אם אף אחד לא יתעסק בזה, זה גם יגיע לשם. אנחנו בהמשך התוכנית נהיה עם העניין הזה. בהחלט משהו, אפשר לומר, מפחיד שאנחנו לא מתעסקים בזה. מפחיד מאוד. עוד מעט אתם תראו במה מדובר, וכל הגורמים, מי שצריך לדעת, יודע. רק מעלים עין. אולי עכשיו, אחרי שאנחנו נדבר על זה כאן, לא תהיה ברירה. ויתחילו לטפל בנושא. אני רוצה, רן, ברשותך, לפתוח עם הנושא הזה שגם כותבים לנו כאן. אני קורא לזה התיקים התפורים לראש הממשלה בנימין נתניהו. אני קורא לזה תיקי חרטבונה, כי ראיתי שאלה החולצות, אנחנו אולי נצליח להראות בהמשך, אבל אני מקבל עכשיו תמונות של החולצות שהולכים הפעילים הרבים שיגיעו לפתח בית המשפט ביום ראשון, עם חולצות של מנדלגייט, ותיקי חרטבונה, אבל לפני הכל יש כאן שאלה של חגי, האם ראש הממשלה מוכרח להגיע? אוקיי, אז אני אתן את התשובה הכי משפטית שאפשר. קודם כל, באמת בסמכות בית המשפט יש סדר דין פלילי, בסמכות בית המשפט לזמן את ראש הממשלה, סעיף 118, סעיף 143, שזה נכון. מה שכן, באותם סעיפים, וגם אם אני לא טועה סעיף 128, נאמר שיש אפשרות שהנאשם לא יגיע. מה קורה? יש סיבות שבית משפט מזמן אנשים שהגיעו לבית המשפט. הוא צריך לתת עדות, רוצים לחקור אותו. לא כאן, לא זה הסיפור פה. כרגע רוצים שראש הממשלה יגיע. למה? כדי שיקריאו בפניו במה הוא נאשם. עכשיו, זה נכון שברירת המחדל היא שכשאדם מגיע למשפט, אז הוא נמצא שם בעצמו ושומע. אבל זה לא כל כך לא יעלה על הדעת שעורכי הדין שלו יעשו את זה במקומו. החוק מאפשר את זה. עכשיו, נניח שיש למישהו בן שהוא חולה באותו יום. זו סיבה לצורכן, זו עילה. שאדם יכול לבוא ולומר לבית המשפט, בבקשה, תדברו עם עורכי הדין שלי, הם מייצגים אותי, אין לי שום תפקיד בבית המשפט באותו יום, אז אני מבקש שככה זה יתנהל. קל וחומר שמדובר בראש ממשלה ויש ישיבת קבינט, או שראש הממשלה צריך לנהל שיחה עם הנשיא טראמפ או עם פוטין, משהו כזה, אז בוודאי שזה הגיוני שלא יבוא. אני רוצה לומר עוד שני דברים בנושא הזה. דבר אחד, מותר לבית המשפט בסוף לחייב את ראש הממשלה. זאת אומרת, אם אתה שואל, יש פה הורדת ידיים, למי הסמכות הסופית במילה הזו, במקרה הזה ספציפי, על פי החוק, לבית המשפט המילה האחרונה, הוא יכול לבוא ולחייב את ראש הממשלה להופיע. זה המצב כרגע שהמחוקק הכריע. אבל אני חייב לומר שזו תהיה הכרעה מאוד משונה. למה היא מאוד משונה? אנחנו נמצאים במשבר של קורונה. יש עניין לצמצם כמה שאפשר את האנשים. בית המשפט כבר פנה לנתניהו לבקש שיצמצם את כמות עורכי דין שמגיעים איתו, אבל ראש הממשלה הוא בכל זאת ראש הממשלה. הוא יצטרך לבוא עם 5 מאבטחים. ואני מנסה להבין איזו סיבה יש שיבקשו לזמן את ראש הממשלה כדי שישמע במה מדובר. זאת אומרת, שוב, זו הנקודה הכי הכי חשובה כאן, שהצד השני אולי לא תמיד מבין. אם היה מדובר במתן עדות, אם היה מדובר בחקירה, אם היה מדובר במשהו שדורש שראש הממשלה יוציא מילה אחת מהפה שלו בשלב הזה, הייתי אומר, אני יכול להבין איזה שיקול של בית המשפט. התפקיד שלו זה לשבת כמו דג, ושבית המשפט יסביר לו במה הוא נאשם. יש לי תחושה שהוא מבין במה הוא נאשם, עם כל הכבוד ראש הממשלה, חושב שיש לו את היכולת הזו, ועורכי הדין שלו מייצגים שם. יש לו ממי ללמוד להיות דג. מהרבה ח"כים בליכוד, ולא רק בליכוד, שהם דגים בעניינים של מנדלבליט, הם לא מדברים, בעניינים אחרים, כולם דגים, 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 ראש הממשלה יכול פשוט להסתכל עליהם וללמוד. אגב, באמת שאין לי מושג למה, מעבר לכך שהוא יושב ראש המפלגה שלהם, ויש להם את כל הסיבות והצידוקים, זה באמת משהו שהוא מאוד מפתיע, וגם שוחחנו על זה עם מספר חברי כנסת, ושאלנו אותם באמת, למה אתם לא מגיעים להפגנות הימין, כמו שחברי כנסת מהשמאל מגיעים להפגנות שמאל, ובאמת אני חושב שהם לא מצאו את הסיבות הטובות מספיק. באמת אני גם מצטרף פה למה שרן אמר, סעיף 128.2,
באמת מאפשר, אומר שזאת זכות של נאשם להגיע לבית משפט, וכמובן שהוא יכול לוותר על אותה זכות, כל עוד הוא מיוצג על ידי סנגור. אבל כמו שאמרתי פה, אמרת, היית פה גם אתמול, אז כן, הייתי פה גם אתמול, וגם אני וגם עורך דין חג'בי אמרנו את אותו דבר, ואתה הצטרפת לזה שהפוסטים בפייסבוק והציוצים בטוויטר ובכל המדיות החברתיות וכל מיני עיצובים גרפיים כאלה ואחרים כבר מוכנים מזמן, והם רק מחכים ליום ראשון בשעה 3 בצהריים כדי להתבשם וככה להתגאות וליהנות מזה שראש הממשלה מגיע לספסל הנאשמים. לפי מה שאני מכיר, אפילו ההקראה לא אמורה להיות סך הכל באמת משהו טכני של להגיד האם ראש הממשלה מכיר את כתב האישום, וכמובן שהנאשמים יחד איתו. ובסופו של דבר, כמו שזה התנהל עד עכשיו, הכל הופך להיות משהו רעבתני כזה לעיני הציבור. נקווה רק שזה גם לא יהיה בסופו של דבר משפט שדה. כן, אני צריך לקחת את העניין הזה של ה... תראה, כותרת של הדוברים, צריך לומר, של הפרקליטות, של בית המשפט, זה מגיע, אתה יודע, מ-13, שתתוגבר ההבטחה על השופטים. תראה איך מסיתים כבר. אני אומר לכם, לכם, שאם השופטים האלה עכשיו מטיילים באמצע הרחוב, אף אחד לא יודע מי הם. אומר לך, אף אחד מהימין לא יודע בכלל מי הם. מסכים? אז תתוגבר ההבטחה סביב השופטים. אולי עכשיו נראה מי הם, שישימו תמונות. זה, תראה איך מסיתים את הכל, להראות שהימין זה איך אומרים, הבבונים, האלה, המטורפים האלה, שיעשו בלגן. השמאל הפסיכי הזה, הפסיכים האלה עם השחור. מסית לרצח, מה? שכל מיני דברים, לא כולם, לא כל השמאל. לא, ברור שלא, אבל יש שם הסתה לרצח. אבל דברים כאלה... נגד הבן של ראש הממשלה, אני מדבר כמובן. כן, אז זה לא צריך תגבור. כן, וגם שהם הגיעו לזה... אבל צריך... שאנשים בכלל לא יודעים מי הם. שהם הגיעו לסופרמרקט ונצמדו לאביחי מנדלבליט בפתח תקווה, הפריעו לו להגיד קדיש וחיללו את המצבות שלו, אבל זה באמת דברים שכנראה נוח כן, למי להתעלם. המצבה של האב, כן. כן. יש בעיה בחברה בישראל, אגב, זה לא רק בישראל, זה בכלל בעולם, שיש לאנשים מחשבה כזו, שאם אתה בימין, אתה או רע או טיפש, ואם אתה בשמאל, אתה חכם עם לב טוב. מה לעשות, יש אנשים טיפשים בימין ובשמאל, ויש אנשים חכמים בימין ובשמאל, וגם לגבי טוב לב. הנושא הזה באמת מראה שיש איזושהי השחרה של צד אחד. הרעיון של בית משפט במדינה מתוקנת זה שהוא אמור להיות אובייקטיבי. עכשיו, מה זה אומר אובייקטיבי? זה לא שלשופט אין אג'נדה, אלא שבית המשפט לא חושב שיש לו תפקיד בלשנות את הלך הרוח הציבורי מבחינת נטייה פוליטיקה זו ואחרת. תמונה של ראש הממשלה, כשהוא נאשם בבית משפט מצולמת, במקום שזה באמת לא רלוונטי, זה כמובן מצייר את ראש הממשלה בצורה מאוד מאוד שלילית. אני עדיין לא הבנתי מה הסיבה שבית המשפט כל כך מתעקש להביא אותי לשם. לנושא של הבטחה לשופטים, תראה, בסופו של דבר אני מקווה שההחלטה הזו היא אמורה להיות עניינית, זה בזבוז כספי ציבור, אם מאבטחים עכשיו מישהו שלא צריך הבטחה. זה, יש פה שוב משהו שהוא מאתגר בכל נושא של הבטחה של אישים, אבל זה נראה לי תמוע. כל הדברים האלה, אני הייתי מצפה שעל בית המשפט יהיה את אותם כללים של שקיפות, כמו שיש ברשות המבצעת וכמו שיש ברשות המחוקקת. בסדר, גם אני הייתי מצפה עכשיו לעוד $1,000,000 בבוקר מחר בבנק. אתה יכול להמשיך לצפות. יש משהו אחד חיובי, וזה שהתחילו לצלם את בגץ כשהוא מדבר, ולמה זה מעניין? הם חשבו שזה יגביר את האמון של הציבור בבגץ, אבל נראה לי שמה שיקרה זה שאנשים יגידו, זה שופטי בית המשפט העליון שהייתי בטוח שהם כל כך נישאים מעם, ויש להם כל כך הרבה תובנות שלנו אין, אז רואים כשזה מצולם, ומדברים על כולם רעבים ורוצים לאכול פיתה. ופתאום אתה מבין שזה בני אדם כמו כולם, ויש להם אג'נדות כמו לכולם, ולכן צריך לקחת אותם בערבון מוגבל. כן, אמנון יחזקאל כותב, ראש הממשלה צריך לא להגיע, מבזים את עצמם. תליה יוסף כותבת, נמוך ובזוי, השמאל בישראל. טוב, זה לא כולם, יש בשמאלים האלה, כן, כן, ברור, ברור. סם לוי כותב, סם לוי, הם בסך הכל רוצים להראות שהם השליטים, כן, השמירה על השופטים. תראה, בוא, אז אני... יש איזה מידע ספציפי שהולכים לפגוע באיזה שופט, מישהו פעם פגע בשופט מהימין על רקע פוליטי, למה? למה לעשות את זה? ואם במקרה סמים גם לא צריך לדבר על זה, מה הקטע של להראות? אבל אנחנו מבינים לאן זה מגיע, כן. אני אגיד ככה, אני לא מומחה לסדר דין פלילי, זה לא תחום ה... לא דברים שמתעסק איתם במשפטים, אבל ממה שאני מבין מהחוק, המילה האחרונה כאן היא כן שמורה לבית המשפט. זאת אומרת שלעומת המקרה של אדלשטיין ובגץ, שזה היה ברור שבגץ פועל כנגד החוק, במקרה הזה אם בית המשפט קובע שנתניהו חייב להגיע, אז נתניהו יהיה חייב להגיע, לא תהיה, זאת אומרת, אני לא רואה את נתניהו מפר את החוק.
פנחס לנדרר כותב, לא קשור לנושא הזה, אבל חשוב להפסיק לאלתר את הבנייה הלא חוקית בשומרון על ידי הפלסטינאים. לא יודע מה זה המילה זה שוב. פנחס לנדבר היקר, הגיע הזמן שיתחילו לבנות בשומרון. אחר כך שנדבר על הבנייה הלא חוקית. קודם כל שנבנה אנחנו בשומרון. זה גם לא קורה בממשלת הימין. אנחנו ניסה להפצקה קלה אחריה, יהיה איתנו בסקייפ, דוקטור מוטי קדר, שמעו סיפור הזוי. כאן מירושלים, בירתנו, מיד. האולפן פתוח, חזרנו, חברים יקרים. אני רוצה, רן, גם שאלה שעולה כאן. מה זה אומר, הנושא של התיאום הביטחוני הזה מול, אני קורא להם המחבלים, תיאום ביטחוני מול מחבלים, איך הוא יכול להיות? זה פשוט מדהים. מחמוד עבאס, אבו מאזן בסוגריים. מאיים עלינו. מאיים עלינו שהוא יפסיק את ה... תגיד לי, בכלל יש תיאום ביטחוני? בואו נדבר, בואו נשים את זה לשולחן. תראה, אני אגיד גילוי נאות, כשאני מדבר עם החברים שלי בשבק וגם בצבא, הם אומרים, בטח יש המון. אני חייב לומר שלי זה, קודם כל, לא תואם את המציאות שאני מכיר. גם כשאני הולך למילואים ואני רואה שהשוטרים של הרשות פשוט מצפצפים על צהל לחלוטין, דבר ראשון, דבר שני, בואו יודע על האמת, הסיבה היחידה שהרשות כרגע שולטת ביהודה ושומרון, זה כי אנחנו שומרים עליה. אם צהל לא היה עוזר לרשות להילחם במחבלים האחרים, כן, יש מחבלים כאלה ומחבלים כאלה, אז חמאס או הג'יהאד האסלאמי היו פשוט מחסלים אותם. אז אני לא יודע בדיוק מה זה התיאום הביטחוני הזה, כן? הדבר השלישי, זה מאפיה. בן אדם אומר לי, אל תדאג, אני אדאג לכך שאנשים לא יתקפו אותך. לא הבנתי. אתה יודע שיש מישהו שרוצה לפגוע ביהודים, אתה לפעמים מאפשר לו, לפעמים לא. אם לזה קוראים תיאום ביטחוני, אני באמת, סליחה, אני יודע שיש חברים שלי בשבק ובצבא שחולקים עליי, זה נראה לי חוצפה. התיאום זה הקש בגג. תודיעו להם רגע לפני שאנחנו יורים את הטיל, הם מודיעים להם, הם עזבו את הבית, ואז אנחנו בודקים האם אתם במרחק סביר מש... אגב, מה שאני אומר זה נשמע בדיחה, זה בדיוק המציאות. כבר לא יורים טילים, בועז. זו המציאות. יש שאלה מה גרם לכך שניצחנו באינתיפאדה השנייה. אגב, אנשים, יש אמירה שהיא לא נכונה, שתמיד במלחמה מול ארגון טרור, ארגון הטרור ינצח. זה לא נכון. הצבא הגדול והחזק הוא זה שמנצח. יש לזה חריג אחד, צרפת ברחה מווייטנאם, אבל דווקא בסופו של דבר, לצערי, גם אנחנו היהודים, כשאנחנו היינו לוחמת גרילה מול האימפריה הרומית, לצערי הרב, בסופו של דבר הם ניצחו, הצבא מנצח, זה מחיר יקר ואנחנו עושים את זה. יש מחלוקת איך ניצחנו את האינתיפאדה השנייה, בנינו גדר ביטחון, שאני כמובן נגדה, כי מבחינתי כל ישראל שלנו, אבל בכל זאת היא מנעה ממחבלים מתאבדים להיכנס לקניונים שלנו, ומבצע חומת מגן, שפשוט אספנו שם גופות של מחבלים, כנראה שהשארנו שם יותר מדי, אבל אספנו שם המון גופות של מחבלים, ויש כאלה שאומרים, מהצד השני של המפה הפוליטית, לא, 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 זה התיאום הביטחוני. ואני אומר, לא הבנתי, אותם אלה שמשלחים את המרצחים, שנותנים להם מסכורות, פי חמישה יותר בשכר אם אתה רצחת יהודי ויושב בכלא הישראלי מאשר תחת הרשות. זה תמרוץ. אם אתה עכשיו צעיר בין 17-18 מהרשות, ואתה אומר, אני יכול להרוויח או X כסף בעבודה ממוצעת ברשות, או פי חמישה שנשב בכלא כמה שנים בישראל, אנחנו גם משחררים אותם כמו כלום כמה ימים אחרי זה. זה מתמרץ אותו לעשות את זה. אם הוא מת בתהליך, יש כיכר על שמו, קבוצת כדורגל על שמו. אז זה התיאום הביטחוני? יש לי כאילו תחושה שזה לא באמת תיאום ביטחוני. תיאום ביטחוני צריך להיות טיל לתוך אבו מאזן הזה שקרה בזמנו לפגוע ביהודים בהר הבית ובעוד מקומות. מתכנן רצח מינכן. היה צריך להוריד אותו. היה צריך להוריד אותו. כן, גם כמובן מכחיש שואה, בנוסף לכל הטרור שהוא ביצע והניג. תיאום ביטחוני זה שם קוד. שם קוד לסחר מכר שקורה בין ממשלת ישראל לבין אש"ף. לא צריך להפות את זה למה שקורה. אני חושב שממשלה הגיונית והעומדים בראשה, שהיו אתמול שומעים מה מחמוד עבאס אמר אתמול סמוך לחצות, היו מתעוררים בבוקר, אין 800 מיליון שקל את המתנה שאנחנו רוצים, אין חשמל חינם, אין אשרות עבודה וכניסה לתוך שטח מדינת ישראל, מה שקוראים לו. כל השיתוף פעולה הזה שאתם מתנערים ממנו, גם מצידנו, כל המתנות, פסקו, חלפו ביעף. במקום זה מה שקורה. עולם כמנהגו נוהג, הם יוצרים הצהרות. היום איראן אמרה, אנחנו נמוטט ונשמיד את המשטר הציוני כמו הנאצים, ואנחנו יושבים בשקט. עם יהודי שחזר לאדמתו וסוף סוף השיג את המדינה שהוא ייחל לחיות בה, לא יכול שאף אחד יערר על הקיום שלו ויהיימו. טוב, אז אין תיאום ביטחוני באמת, אבל גם אין שכל בירושלים בירתנו כאן. מדברים על ריבונות, קודם כל בירושלים, קודם כל כאן אצלנו. צרף עכשיו בסקייפ את דוקטור מרדכי קדר, מוטי קדר ידידנו. ערב טוב.
ערב טוב מאוד. טוב, אני כאן בפתיח של התוכנית, אמרתי, דוקטור קדר, שבירושלים יש ארגונים שהם... אתה לא שומע אותנו, אני מבין, לפי ה... עכשיו אני שומע. עכשיו אתה שומע, אוקיי. גם ממשלת ישראל לא שומעת, אז בשביל זה אנחנו עושים את התוכנית הזאת עכשיו, כדי שאולי יקשיבו שם וירד להם הסימון. אנחנו מדברים על ארגון שהוא מה שנקרא פרו-דאש, או כמו דאש בירושלים, שפועל, אף אחד לא עושה כלום, לא מוציא אותו מחוץ לחוק. חיזבל תחריר, עוד מעט אנחנו נדבר על השייח שם, בוא תעשה לנו קצת סדר, במה מדובר, איך הם יושבים, מה הם עושים? מדובר בקבוצה, קבוצה איסלאמית שנקראת חיזבל תחריר, שנוסדה בשנת 1953 בירושלים, מעניין, על ידי שייח שאז קראו לו נבהני. זו קבוצה שהאידיאולוגיה שלה היא לבטל את כל השלטונות בעולם האסלאמי, את הממשלים, ובמקומם לאחד את כל העולם האסלאמי ולמנות חליף. זה האידיאולוגיה או זה התוכנית של הדבר הזה. במשך הרבה מאוד שנים הקבוצה הזאת הייתה בשוליים, לא התייחסו אליה ברצינות, לא פעלו נגדה, כי האידיאולוגיה שלה היא כזאת, להחריט הימים. בניגוד לאחים המוסלמים שהם פועלים בשטח, כולל בתנועות קיצוניות שיוצאות מהם, כמו הג'מאל איסלאמיה והג'יהאד וכל הדברים הללו. הקבוצה הזאת נראתה כלא לא מסוכנת, ולכן עזבו אותה במנוחה, גם אצלנו. אלא מה? רוצה הגורל, ובשנים האחרונות מגיע דאש, וגם דאש מדבר על החליפות, הרי בגדדי קרא לעצמו חליף, ומיד עולה השאלה, לפי מי אנחנו הולכים, לפי דאש או לפי חיזבאללה תחריר? וזה היה במשך, כל עוד דאש היה בתמונה כמדינה על קרקע, אז חיזבאללה תחריר היה בשוליים, כי יש דאש, בשביל מי צריך את חיזבאללה תחריר? כי דאש עושה את זה בפועל. חיזבאללה תחריר רק עושה את זה בתיאוריה. אבל מרגע שדאש התחיל להיות מרוסק, ובשלהי 2017, כשדאש כבר חוסל כישות מדינית, פתאום אנשים נזכרו שבעצם יש לנו עוד איזשהו ארגון אידיאולוגי שרוצה את אותו דבר לעשות. וככה חיזבאללה תחריר ספח אליו את כל האנשים שהזדהו עם דאש, עם שחיטת אנשים ועם הכל, והארגון הזה הפך להיות היום למעין המפלט של כל הדאשים, בעיקר באידיאולוגיה. ויש, לצערי הרב, יש הרבה מאוד דאשים גם בארץ, גם בתוך ישראל, יש אנשים שמזדהים עם דאש. היו כמה עשרות מהמוסלמים בישראל שהלכו לדאש בשביל להצטרף. כן. וכך יצא שהארגון הזה הכריז בתחיר היום, במצב של אחרי דאש, הוא בעצם הפך להיות לארגון העולמי, עולמי, כי הוא מצוי בהרבה מאוד מדינות, שהוא היחיד שמחזיק היום את דגל החליפות, זה שדאש האמינה בו וגם ביצעה אותו. עדיין, הארגון הזה עדיין לא מוציא ככה פיגועים בצורה נורא ואיומה, אבל הוא סופח אליו אנשים שבהחלט היו עושים את זה, ומכאן הבעיה. תוסיף לזה את עוד העובדה, שבשנים האחרונות פועלים גורמים שתומכי טרור בירושלים, כמו טורקיה, שהיא, הפעילות שלה דרך ארגון שנקרא סיקה, או היא מאוד, מאוד בולטת. הם משפצים חנויות, והם משחדים אנשים, במרכז שלהם, במזרח ירושלים, מחוץ לחומות. הם מלמדים טורקית ואת כל התרבות הטורקית. יש להם גם חנויות על יד הכותל. יש להם מרכז פעילות חברתית לטורקים. אז מה, זה למען הציונות? זה משהו שהוא האנטי-ציוני. כן. אני רוצה, מוטי, רק בשביל שנבין את הנקודה, כי בזמן שאתה מדבר ברקע אנחנו מראים תמונות ממזרח ירושלים, של כיתובים של להילחם בישראל, ועוד דברים כאלה ואחרים, גם תמונות עם סמלי דאש, שקשורים בשייח' איסאם אמירה, שהוא גר בצור באייר, בכפר צור באייר, כאן לידינו, בתוך ירושלים, וככה אני קורא, דוקטור קדר, הוא מטיף בין השאר בעטפות קיצוניות, הוא קורא למאמינים שלו להתאחד, להקים חליפות על ג'יהאד, להחזיר את הכבוד למוסלמים, ולמגר את ישראל. הוא קורא גם, למעשה זה לפגוע בישראל, הוא מדבר על עוד דברים, והוא גם עם
כנסים והרצאות באמצעות הווידאו, גם במסגדים ברמאל, החברון, טול קרם, ברצועה ועוד ועוד ועוד. אחד כזה שיושב כאן מטר מאיתנו, שבוא נספר למי שלא יודע, כבר לפני כמה שנים טובות, גרמניה הוציאה את הארגון הזה מחוץ לחוק. גרמניה הוציאה את הארגון הזה מחוץ לחוק, וכאן בישראל האיש הזה לא נעצר, לא עושים לו כלום. הכל אותו דבר. אני מקווה שמעת אותי, כן. כן, תראה, אנחנו הרי מדינה דמוקרטית. מי שהרי שולט פה זה הדמוקרטים הגדולים שיושבים בבגץ. ואם אי אפשר, הם לא יודעים אפילו, כן, הפרקליטות לא יודעת לתרגם מאמר מערבית לעברית, אז מה אתה רוצה, שיכינו פה תיק ראיות כנגד ארגון איסלאמיסטי? זה לא מתאים לאג'נדה שלהם, ולכן לא פועלים כנגד, כנגד הארגון הזה. אולי עכשיו, בעקבות החשיפה, וכאן של ערוץ 20 ושל הדסק למחקר מזרח ירושלים, אז ייתכן שעכשיו מישהו פה ייכנס לפעולה, מכיוון שפה מתברר שמתפתח משהו שהוא מאוד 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 בעייתי. כן, משהו שהוא מאוד מאוד בעייתי, הרצאות באמת שמסיתות לפגיעה בישראל. וזה עד לכך, בועז, זה עד לכך שיוטיוב, לדעתי, הורידה את רוב הדרשות של האמירה הזה. כן. למה? כי זה אפילו לא, יותר מדי ליכולת הקיבולת של ההסתות שיוטיוב מוכנה לסבול. כן, כאן בואו נאמר שוב, גרמניה הוציאה את הארגון הזה מחוץ לחוק, יוטיוב מסיר סרטונים של הארגון הזה, ובישראל הכל בסדר. נגלה לכם שאפילו שוטר גר לידו. הכל בסדר, אין שום בעיה. דוקטור מרדכי קדר, אנחנו עוד נעסוק איתך בנושא הזה, אנחנו נטפל בו עד שיטפלו בו. בואו נאמר כך, אין ברירה אחרת. בשמחה. תודה, תודה רבה לך. אנחנו חג נצא... שמח. חג שמח. חג שמח. בוודאי חג שמח, שכחתי לומר. חג שמח, איזה כיף להיות בירושלים. חג ירושלים. ביום ירושלים. הדבר הכי גדול שיכול להיות. אנחנו נצא להפסקה קלה ומיד נמשיך. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, יש המון תגובות על האייטם הקודם, הנושא הזה של ארגון שהוא פרו דאש, פועל כמו דאש, כאן בירושלים, המטיף, השייח, נמצא כאן בירושלים ופועל בעניין הזה ואף אחד לא עושה שום דבר. יש לי הרגשה שהשר אוחנה יטפל בעניין הזה, אנחנו כאן לא נפסיק עד שהסיפור הזה יטופל. לא יכול להיות שיש כאן ארגון שתפיסת עולמו זה רצח, ואנחנו מבחינתו צריכים להימחק מהמפה, וכולם שותקים, אף אחד לא עושה שום דבר. אם תתקשרו למשטרה ותגידו שגר שם פעיל ימין שמטיף, יטופל. אבל אם דאש נמצאים כאן, מי זה אכפת? ככה זה עובד במדינת ישראל. אגב, הדיווחים הם מעיראק שנתפס המחליף, נכון? של מנהיג הארגון. נכון. של ארגון הטרור הזה. דאש, נתפס, נלכד, אחרי שחיסלו את אל-בגדדי לפני כשנה. כן. אז עכשיו תפסו גם את מחליפו, שאני מקווה שבעתיד תפסו עוד מחליף, מחליף. עוד מחליף. כן, ככה זה עובד. מחליפים כל הזמן. טוב, מחליפים טרוריסטים. בהפסקה, כשיצאנו להפסקה, אני ככה מעלה מהפייס כל הזמן נושאים, ואני שואל פה את החבר'ה, נו, על מה נדבר? זה כותב ככה, זה כותב ככה. ואירן כתב על אמיר פרץ, שהוא אומר, יעשה נזק לכלכלת ישראל. אתה מסכים עם העניין הזה? לחלוטין. אני חושב שיש עכשיו איזושהי התנצחות בטוויטר בין הילד שקד לבין השר פרץ, והוא אומר, לעומת האג'נדה הימנית של הכלכלה החופשית, אנחנו באמת עכשיו נדע לעשות את זה כלכלה של אנשים. בעצם מה שהוא אומר, אגב, המילה שלו צריך לקחת בערבון מוגבל, כן, גילח את השפם, אבל בזבז לנו בסוף שנה, כי היה יכול לעבור ולעבוד עם נתניהו לפני שנה ולחסוך את השנה הזו. בכל מקרה, מה שהוא הולך לעשות לנו ביחד כנראה עם שר החקלאות הנכנס, זה נזק שארגוני החרם לא יצליחו גם אם היו מנסים במשך שנים. כי ברגע שהוא אומר שהוא הולך לתת כל מיני הגבלות חדשות, זה יגרום לכך שכלכלה לא תצמח, ואנחנו במצב שכל העסקים אומרים, אנחנו עכשיו קורסים בגלל המגבלות של המדינה. אז אתה רוצה להוסיף לדבר הזה עוד מגבלות, ואני רוצה לחדד גם את הנושא של שר החקלאות, שאומר שחשוב שתהיה תוצרת ישראלית. אני ממש לא נגד תוצרת ישראלית, אני גם מבין שלחקלאים יש קושי, ואין שום בעיה שיסבסדו חקלאים, זה לא הדיון כאן.
הדיון כאן, האם אני בתור צרכן צריך לשלם יותר, והאם חקלאי שהוא לא מהחמש-שש משפחות הגדולות, שהם קיבלו את היתר ממועצת הדבש, או מועצת הלול, או מועצת החלב וכן הלאה, אלא חקלאי רגיל, שיש לו את המשק הקטן שלו, האם אני צריך להגביל עליו? ונראה לי שכל אחד מהם, שהוא לא מהחמשת הגדולים, יגיד, בוודאי, מה יותר קשה, לגדל את התרנגול הראשון או את התרנגול ה-10,000? יש איזה עיקרון כזה שתמיד יותר קשה בהתחלה, וככל שיש לך יותר, יותר ויותר, זה נהיה יותר ויותר נוח, יעיל, קל, אתה יכול להתחרות יותר. ולכן מה שהשר החקלאות אומר, שהוא דואג מאוד להגביל את היבוא שלנו ולהגביל את מכסות הייצור שלנו ולפקח על המחירים, הדברים האלה הולכים לגרום לנו בתור צרכנים לשלם יותר. וזה לא סותר את זה שאני מוכן שיהיה סבסוד לחקלאים, זה לא קשור. השאלה אם הם צריכים לסבול ואם אני צריך לסבול. וכששר הכלכלה, אמיר פרץ, הולך לתת לו את הגב הזה, בוא נזכור, אמיר פרץ וניסן קורן מגיעים מאותה אסכולה, כן? מהאסכולה שדואגת למי שיש לו את הכרטיס האדום, ויכול להתקבל לעבודות שרוצה, וכל מי שיעבוד קשה יגיד, לא אכפת לי, אתה חזירי, אתה לא באמת, לא בכלכלה אנושית שיודעת לתת. אגב, עוד משהו אחד מצחיק על אמיר פרץ, הוא רוצה למסות את האלה שמרוויחים יותר מדי. כמה זה יותר מדי? שקל יותר ממה שהוא מרוויח. הוא, שהוא מרוויח יותר מ-40,000 שקל, זה בסדר, זה בדיוק ראוי. אבל מי שירוויח 40,000 שקל ואחד, אז זה כבר לא בסדר, זה קפיטליזם חזירי, אותו צריך למסות. ושוב, המגזר הציבורי כאן הולך ותופח וגדל על חשבון אותם עסקים עצמאים, האנשים שבאמת קורסים בדבר הזה, העסקים הקטנים והבינוניים, העצמאים, שלהם צריך לעזור. הם אלה שעכשיו קורסים תחת משבר הקורונה, קל וחומר, והדרך לצאת מזה, זה בדיוק הפוך ממה שאמיר פרץ רוצה לעשות. טוב, אתה בעד אמיר פרץ, בעד השפה, משהו? אני מיום ליום, ושוב פעם אני שם פה איזושהי כוכבית, מיום ליום מה שאני רואה שקורה כרגע בממשלת ישראל, אני פחות מתחבר אליו, מה לעשות חוץ מעיתונאי, אני גם אזרח במדינת ישראל, וכאשר אני רואה שאפילו לא מצליחים להעביר חוק נורווגי היום, ותכף בטח גם מדבר על זה, אז אני באמת גם אחר כך רואה את האימותים שיש גם בתוך הקואליציה, בנאום הפתיחה של שר הכלכלה, שהוא בא והוא מציג איזושהי אג'נדה רדודה, והוא ביחד עם חבר מפלגתו איציק שמולי ברווחה, ביחד עם ניסן קורן, שכל אלה זה מינויים של גוס השמאל שנכנס לקואליציה, אנחנו כבר לבד מבינים ורואים שהולך להיות לנו ברדק גדול בקואליציה הזאת, שמה לעשות אם אלי כהן היה במשרד הכלכלה, והיום נכנס לשם אלי כהן קפיטליסט, ימני, החליף אותו אמיר פרץ, שמאלני סוציאליסטי, ואמיר אוחנה, מי שהחליף אותו זה ניסן קורן, ושמולי גם קנה למי שהחליף אותו זה יפעת שאשא ביטון, קודמה חיים כץ, אז אנחנו מבינים שאת כל האג'נדות שהתרגלנו אליהם, ודאי בחמש השנים האחרונות במיוחד, הולכות כרגע להשתנות, כמו שפתחתי, בזה אני גם מסיים, אני פחות אוהב ומתחבר לזה, ומקווה ומייחל שבסופו של דבר תחזור לשוב לנו פה ממשלת ימין, אולי יותר קטנה, אבל הרבה הרבה יותר טובה ומוצלחת למדינת ישראל. יאיר כותב כאן, אנחנו במרחק נגיעה מבחירות רביעיות. מסכים איתו. תשמע, יש הרגשה שזה לא יחזיק יותר מדי. אני רוצה לעשות פה קצת סדר למי ש... וגם אני אפילו לא ידעתי... היועץ של גנץ אמר... עד שאני לא בדקתי את הנושא הזה, אני חייב לומר לכם שאנשים יבינו את ההסכמה הזאת שיש בין נתניהו לגנץ, מה היא אומרת. אם מחר נתניהו, מחר, עוד דקה, מחליט שלא בא לו יותר על הממשלה הזאת, סתם, הוא מחליט לפרק, ההסכם ביניהם אומר שגנץ בינתיים... עד הבחירות. הופך להיות ראש הממשלה... לפחות עד לבחירות, תלוי מה יהיה, אם לא יהיה עוד פעם, ויהיה עוד פעם בחירות, אז הוא ממשיך. אתם יודעים, זה כמו שהיה נתניהו. אם גנץ הוא זה שגורם לסיפור הזה, ראש הממשלה נשאר, ואם זה נגרם בגלל אי הסכמות, גם ראש הממשלה בגדול נשאר, וזה משהו שמעוגן בחוק, אבל יש לו גם סייגים. במילים אחרות, ראש הממשלה בנימין נתניהו לא פרייר, אני לא רואה את גנץ מחליף אותו בשום סיטואציה. עכשיו, אחד הדברים ש... ככל הנראה, ככל הנראה עליהם הממשלה הזאת טיפול, זה הנושא של הריבונות. עכשיו בואו נעשה את הדברים על השולחן. גם הריבונות המוצעת זה בלוף. מסכים? זה לעבוד עלינו בעיניים, זה לקבל עכשיו משהו שהוא בתפיסת השמאל מאוד מתאים, כדי שכל היתר, זה לא ריבונות אמיתית, זה המילה ריבונות לא, לא על כלום. זה שום דבר, זה לסגור מרפסת. מה, לא הבנתי, שנותנים לנו דברים שהם שלנו.
אני שוב, תפיסת העולם שלי היא יותר ניצית מהגישה הממוצעת בממשלה. אני חושב שהריבונות צריכה להיות על כל יהודה ושומרון, כולל רמאללה, כולל ג'נין, כולל שכם, הכל שלי, אין מה לדבר, ו... כן, אבל גם בלי זה, זה לא זה. יפה. עכשיו, כרגע לא מדברים אפילו לא על כל שטחי C. אפילו לא על כל שטחי C. מה, מישהו חושב שגוש עציון או שמעלה אדומים זה משהו שיינתן לרשות? בשום תסריט, גם בתסריט של השמאל, זה לא משהו שיכול להיות. אגב, המקום שהערבים הכי חוששים שנחיל עליו את הריבונות, זה אזור של מעלה אדומים. למה? כי זה מונע מהם רצף טריטוריאלי. חבר'ה, נו, מעולה, אז תתעוררו שם, זה בדיוק המקום שאנחנו צריכים להכיל שם את הריבונות. למנוע כל שאיפה עתידית של הערבים להקמת מדינה. אבל אני מסכים, אני אומר את זה בצער, אני חושב שזה ממשלת השמאל בראשות נתניהו. אגב, אני לא בא בטענות לנתניהו, זה הקלפים שהוא קיבל, אבל זה ממשלת שמאל בראשות נתניהו, וכרגע הם לא מכילים את הריבונות, אני באמת לא מבין מה אנחנו עושים כאן. ואני רוצה עוד מילה אחת על הכלכלה, אם אפשר, כי אני חושב שהדברים קשורים זה בזה. לא שאפשר להיות ימין ביטחוני ושמאל כלכלי או להפך, אבל יש כן איזשהו קו שהוא באמת לא הגיוני. זה הפנטזיה הזו. יש פנטזיה לשמאל המדיני שאפשר לעשות שלום עם הערבים ביהודה ושומרון. חיים בסרט, לא, עדיין לא עורר עליהם. ויש פנטזיה של השמאל הכלכלי, שאמיר פרץ אומר, אנחנו ניתן כך וכך כסף לכל אזרח. והוא לא עשה את החישוב כמה אזרחים יש בישראל, תכפיל כמה כסף אתה רוצה לתת בכמה אזרחים, תגלה שגם אם אתה תציא את כל קופת המדינה, אין לך מספיק. אז כנראה שאמיר פרץ ועוד אנשים מהסוג שלו חושבים שיש איזשהו עץ כסף, שאתה פשוט מדפיס כסף. הייתה לי שיחה עם ילדה בת 11 באיזו סעודת שבת, ששאלה אותי, רן, אם אין כסף, למה לא מדפיסים יותר? הסברתי לה מאוד מאוד פשוט שאם ידפיסו המון המון כסף, אז הערך של הכסף יורד, כי יש הרבה ממנו, ולכן זה לא משנה שום דבר במציאות. נראה לי שאמיר פרץ לא מבין את הדבר הזה. כמו שהוא לא מבין את הדבר הזה, נראה לי שיש אנשים בממשלה שלנו כרגע, שלא מבינים שיהודה ושומרון זה משהו ששייך לנו. התכנסנו כאן כדי שיהודים יחיו בארץ ישראל. זה הסיבה שקמה המדינה הזו. לא בשביל לעשות, לא בשביל להקים מדינה לערבים. טוב, מיקי כותב לנו כאן, תכתבו שמות מלאים, חברים, שנקרא, כיף לשמוע מהיכן אתם, איפה אתם. אז הנה, מיקי ששומע אותי שאני כותב, אני רואה אותו מקליד, אבל בינתיים נקרא את מה שמיקי כותב לנו כאן. באשר לריבונות, תפסת מרובה לא תפסת, הוא עושה את זה עם סימן קריאה, לא צריך להיות עם תיאבון גדול, עדיף ציפור ביד מאשר מאה על העץ, וזה מאיר ג'יבלי מחולון. אז מאיר היקר, יש לי שאלה אליך, האם אני עכשיו אדפוק לך בדלת בבית, ואני אומר לך, תקשיב, מעכשיו אתה בסלון רק בחצי ממנו, האזור של הטלוויזיה אתה לא יכול, אתה לא יכול. אני אכנס אליך הביתה ואני אומר לך, אתה לא יכול. תפסת מרובה לא תפסת? לא תשב יותר בסלון אצלך בבית. חברים, זו ארץ ישראל היא שלנו. אנחנו לא צריכים לקבל תכתיבים איפה זה שלנו ואיפה לא שלנו. זה שלנו. וזה בדיוק צריך להתחיל שכולנו אזרחי ישראל נפנים ונבין. יש לנו את הבית הקטן שלנו בתוך הבית הגדול שלנו. הבית הגדול של כולנו, של העם היהודי, היא ארץ ישראל השלמה. וכמו שלא יגידו לך בסלון שלך, אתה לא יכול להתקרב לאזור הטלוויזיה, או כל אחד לדבר האחר שהוא אוהב, אתה לא יכול לגשת למרפסת, למרפסת שלך יותר. זהו, אין יותר, לא רוצים, אתה לא יכול. אתה תכריז ריבונות על הכניסה למרפסת, וזהו, אנחנו לא נותנים לך יותר. זה בדיוק אותו הסיפור, חברים, תתייחסו למדינה שלכם, לארץ שלכם, כמו לבית שלכם, כי זה שלכם, ואז תבינו את האבסורד בכל הקטע הזה, שטראמפ אומר לכם אם אתם יכולים לגשת את הטלוויזיה או לא. זו בדיחה. זו בדיחה. כי בבית שלכם, אתם לא שואלים אף אחד מה לעשות, זה הבית שלכם. וזה הבית שלנו, ואנחנו בכלל לא צריכים להתעסק במילים ריבונות או לא ריבונות. זה שלנו. עובדה. זהו. לא, פרידמן עשה, אמר באיזה מסיבת עיתונאים שהוא מרשה לנו. הלו, מי זה פרידמן? מי היה פרידמן לפני שנתיים? מי מכיר? ירדנו קצת מהפסים בעניין הזה. אגב, זה לא תיאבון גדול. אני לא אמרתי שצריכים לקחת חזרה את ירדן וחלק מלבנון וחלק מסוריה. מי ששוכח. ארץ ישראל השלמה, אגב, אז אני בוודאי רוצה בחזרה. ארץ ישראל השלמה, למי ששוכח, זה גם עבר הירדן המזרחי. אז אנחנו כרגע בסך הכל אומרים, אני רוצה את מה שעל פי הדין הבינלאומי שייך לי. זה הכל. המינימום שבמינימום שבמינימום זה לבקש גם את ג'נין, רמאללה ושכם. ואם לא מוכנים את זה, אז את כל שטחי C. אנשים שוכחים שיש לנו גם חוזה על הבית הזה. יש לנו את התנ"ך. אני לא מרשה לך מעכשיו בבית שלך להתקרב לאזור של הכלב שלך. אתה לא מתקרב אליו. אז זה הבית שלנו. יש לנו חוזה. את ספר הספרים, את התנ"ך. הכל כתוב שם, מילה במילה.
אפילו מדענים אומרים שכל חפירה ארכיאולוגית פה מדענים מהעולם. לך ולזרחה עד עולם. ודאי. נקודה. הכל פה באמת הוא שלנו. אז אנחנו עשינו פה מספר טעויות. בקום המדינה באו עלינו לחלוטנו, סבא שלי תמיד ספר לי שהוא היה מגלגל חביות של אבנים ממרומי הכרמל ובהר הגיא כדי שהערבים, האויב הערבי כמו שהוא קרא לו, היה חושב שיש לנו מכונות יריעה משוכללות והיה בורח. הקדוש ברוך הוא ירד עם מלאכי שרת מהשמיים והביא לנו את המדינה הזאת. אז עכשיו אנחנו נתנצל על זה? לאן אנחנו מגיעים? ואז ב-67 אותו טעות ונתנו את הר הבית וב-73 והיום אנחנו ממשיכים ומנציחים את אותה טעות. כמו שבעבר אמר, אם אני לא טועה, יוני נתניהו, אני מעדיף להמשיך ולהילחם ולחיות על החרב, מאשר שאני אצטרך אחר כך להגיד לנצר הדורות שלי איך פספסתי את ההזדמנות להמשיך ולחיות בארץ ישראל. טוב, יהודי טור מקריית אתא כותבת, בועז, אתה צריך לרוץ לכנסת, עם כל הצוות שלך אני הבוחרת הראשונה. אנחנו בינתיים רצים במכון כושר. הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, בינתיים אנחנו כאן באולפן, גם כן קיבלנו הוראה מאמריקאים, שאנחנו יכולים להכריז רק עד חצי שולחן, אתה עכשיו שטח סי לא שלנו. תשמע. סי לא שלנו. חשוב להתחשב באמריקאים באיזה מובן? במובן שאני יכול מבחינה אסטרטגית לחשוב מתי אני רוצה לעשות דברים, מתי אני רוצה להוביל מהלכים, זה לגיטימי. אבל גם האמריקאים אומרים לנו, חבר'ה, זה החלטה שלכם, טראמפ אומר את זה כל הזמן, פומפאו אומר את זה כל הזמן, הם מבינים, בגלל שאמריקאים גם הצד יותר... אבל פה שורש הבעיה. אנחנו לא מבינים. שלא, שאנחנו צריכים להגיד שהם נתנו לנו אישור. נכון, לא. מי שאל אתכם? זה בעיה אצלנו, לא, רגע. הבעיה אצלנו. הם אומרים לנו, חבר'ה, תחליטו אתם בעצמכם, ופה בישראל אנחנו אומרים, מחכים לאישור שלהם. אני לא מאשים את האמריקאים. ההפך, האמריקאים אומרים להם, חבר'ה, אתם מדינה ריבונית, תחליטו בעצמכם. אני חושב שזה לגיטימי שמנהיג ישראלי... זה גם לא בדיוק מה שהם אומרים, זה אומרים כלפי חוץ. אבל, כן, לא, אני במקרה קצת יודע, אבל אני אומר עדיין, עדיין בעניין הזה, עצם הדיאלוג הזה והשיח, זה מותר לנו? זה אסור לנו. האום בונה בארמון הנציב, מה זה הדברים האלה? דחילק, מה קורה פה? האיחוד האירופי בונה פה במעלה אדומים, בכל מיני מקומות, ליד, בונה פה לערבים, מהכסף שלו, ממשלת בלגיה בונה פה. כן, אבל... אנחנו פעם בנינו באנטוורפן? מה זה הדברים האלה? מה קורה פה? רגע, מה עם תשתיות? לא, באמת, אני חושב שאנשים... לא מבינים באמת מה שקורה כאן. אז אני רוצה להסביר. שנייה, ארדואן בונה במזרח ירושלים. בונה. במדינה של אמא שלו. שוטרים של אש"ף. כן, זה עזוב, אני כבר לא מדבר על זה, אני מדבר עכשיו על השתלטות. שוטר בא, הולך, בסדר? אני מדבר על השתלטות. ארדואן בונה במזרח ירושלים. אז נאבקנו כאן באולפן הפתוח, יחד עם אריה קינג, ב-04-04 עשינו כתבות, נכנסנו בהם, עיריית ירושלים התחיל לטפל בעניין הזה, יש קצת עצירה, אבל עוד דרך ארוכה. תדלו עם תנועת רגבים, תעשו את הטיול ברחבי יהודה ושומרון, תיסעו לכיוון אפילו רעת, לא רק שם, גם במקומות אחרים. אתם רואים ביטנים, ביטנים כאלה, שקוביות כאלה, או איך שזה נקרא, קרוונים כאלה, עם הסמל של האיחוד האירופי על הראש שלנו, מי שואל אתכם בכלל, בונים כאן, ממשלת ספרד, שמה כסף, בונה בישראל. אתה בנית לאחרונה במדריד? זה הזוי. תשמע, אנחנו מטומטמים. מה זה הזוי? אנחנו מטומטמים. אז אני אומר... צרפתים בונים כאן, הבלגים בונים כאן, הספרדים בונים כאן. ואלק, לא צריך לנסוע, עוד כמה שנים לא צריכים לנסוע לחול. תיסעו לנגב של ההולנדים. זה נשמע מצחיק, אבל זאת, זה הסיפור. זה הסיפור, זה מה שקורה כאן, וכולם כאן ישנים בעמידה. תקשיב, היה צריך לבוא, סליחה שאני לוקח עוד דקה מפה. היה צריך לבוא עם דחפור, להרים את זה ככה, לשבור אותו על הזה, למעוך אותו, לשלוח להם צילום. נכון. בוואטסאפ, לא יותר מזה, זה מה שצריך לעשות. אבל כולם פוכננות. אני מסכים איתך ב-100%. אני רק אומר, יש מדינה אחת שלא עושה לנו את זה, והיא דווקא הידידה שלנו, וזו ארצות הברית. לגבי מה שקורה... כן, אבל היא גם נותנת כספים. אולי עכשיו בעידן טראמפ לא, בעידן טראמפ אולי לא, אבל נתנה. גם תחת המשטר הנוראי של אובמה, עדיין העם האמריקאי איתנו בצורה הרבה יותר משמעותית, ואגב, גם פה באירופה, כשאנחנו אומרים הולנד, צרפת, ספרד וכן הלאה, זה לא שכל האזרחים שם נגדנו, למעשה הרבה פעמים אזרחים לא יודעים שהכסף שלהם הולך לממשלה, במיסים שלהם, והממשלה, או יותר נכון חלקים בתוך הממשלה, עם אג'נדות אחרות שלא כולם אוהבים אותנו,
הם אלה שמעבירות את הכסף לארגונים. לכן אחת הדרכים לפעול זה כמובן, אני מאוד בעד D9, אני מוכן בעצמי להפעיל אותם צריך כדי להרוס את המבנים הלא חוקיים האלה של האיחוד האירופי, אבל לפעמים גם צריך לפעול באיחוד האירופי ולהגיד לאנשים, חבר'ה, שימו לב על מה הכסף שלכם הולך. יש ארגונים ישראלים שעושים את זה וגורמים לכך שמדינות שהן לא אוהבות ציון גדולות, כמו נורווגיה, כמו ספרד וכן הלאה, הפסיקו להעביר כספים לתופעות האלה. ולכן זה מאבק שאפשר לנצח פה. לא כולם חננות, יש הרבה ארגונים, זה לא הממשלה, כן, זה ארגונים. יש הרבה ארגונים שעושים עבודה מאוד מאוד יפה. יש מקום לאופטימיות. אני אגב עדיין בעד ההצעה שלך עם הדיניים, אני חושב שזה יותר מהר. כן, להרים, מה זה, בנו פה בלי לתחוקי, תרים. ליהודים מרימים, יהודי עכשיו בונה באיזה שכונה ביצר, מה זה מרימים? תעיז להתקרב אליהם בכלל. אבל ממשלת ספרד בונה פה, עכשיו, שיבינו בבית, זה לא שהספרדים בונים פה, אבל הספרדים נותנים את הכסף. מבקשים שהשם שלהם יהיה, אל תתבלבלו, על הקרוון הזה כתוב שממשלת ספרד, זה עבודה של ממשלת ספרד. מי שבונה בפועל זה מחמוד אבס, הרשות. היא הזרוע המבצעת, הם הקבלנים. הם בונים להם והם הקבלנים. הם בונים לנו כאן, נכנסים לאיזה שטח ליד מעלה אדומים, בונים, שמים קרוון, אחרי שבועיים גרים בו, שמים עוד קרוון, אחרי שבועיים גרים בו, ליד סוסיה הרימו ככה בית ספר, אני צילמתי אותו, את הבית ספר הזה, יחד עם רגבים, עשינו שם עבודה, צילמנו את זה עוד לפני, רק בזנתים הראשונים, כן. הבנו שעושים בית ספר. ואז אומרים שהם שם 500 שנה. לא, מטופל, נוציא צו זה, נוציא, באים אחרי חודש, כבר הכל בנוי, אלה בונים מהר. בגלל זה אני צוחק על הריסת בתי מחבלים, הם בונים חדש, מה? בונים מהר. מטפלים בכל העניין הזה, טיק טק טיק טק טיק טק, פתאום שנת לימודים נפתחת, כיסאות, הכל זה, עכשיו לך תזיז אותם. בגץ לא ייתן. לא, יותר מזה. זה מה שהם עושים, כי אנחנו מטומטמים. יותר מזה, אחרי שהם שמים קרוון, הם אומרים, אנחנו פה מאות שנים, אלפי שנים, מיליוני שנים אנחנו כן, בטח. כך. ואז לך תתווכח עם זה. אנחנו נמצאים את הדינוזרים. ואז בלי את השמות, אבל נקרא לזה ארגון בצלם, שם איזה עמוד במיוחד ואומר, זה כפר ידוע שהיה כאן, קיים כאן מהמאה ה-16 ואנחנו עכשיו באים ומגרשים אותם. זה שקרים, זה מה שיש דבר כזה שנקרא צילומי אוויר. אתה יכול פשוט לראות שהייתה איזושהי שממה, בא, כמו שאתה אומר, היה קרוון, שני קרוונים, מבנה, וזהו, עכשיו אני נוסע לריב. אני הצעתי לחברי יוסי דגן, אמרתי לו, תקשיב טוב, יש מלא השילוט בדרכים ובכל אזור שומרון, זה שייך לעירייה, העירייה מטפלת בזה, גם משרד התחבורה, אבל רשות מקומית יכולה לטפל בעניין הזה. יש הרבה כפרים ערבים ששינו את השם התנכי, וזה כאילו, זה רק נשמע אותו דבר, אבל זה לא אותו דבר, זה אותו דבר, אבל במילים אחרות. אמרתי לו, לך תשים ליד כל מקום כזה שלט, השם המקורי מהתנך. תמלא את הכל, שים להם על הראש. כן. לא עשו בינתיים, בסדר, אבל ככה צריך לעבוד. נכון. במקום שלך, לא כמו שאברהם ריבקין כותב, ריבונות למקרר. בדיוק כמו שאמרתי לטלוויזיה, מקרר זה דווקא טוב, אני מוכן, אז אשתי מוכנה לשים לריבונות למקרר, אז נאכל פחות. אני רוצה, כן. אני רוצה גם להגיד משהו לידידך דגן ולשאר ראשי המועצות שמטפלים שם ביהודה ושומרון, וגם לידידינו האזרחים שגרים שם. כולם אמר תכנן את זה, אני אגיד את זה במילים אחרות. בכל העשרות שנים ששבנו לגור ביהודה ושומרון בנחלת אבותינו, אני לא זוכר פעם אחת שאותם מתיישבים יקרים אמרו, אם ממשלת ישראל והמפלגות שאנחנו מצביעים להם פעם אחר פעם לא אומרים שבלי ריבונות מלאה ובנייה ותשתיות זה לא התנאי כניסה שלהם לקואליציה, אנחנו לא יוצאים להצביע. כל אותם מאות אלפים שגרים שם וכל העשרה מנדטים שחונים שם, אנחנו לא נצא להצביע בבחירות הקרובות אם אתם לא תדאגו לנו. נמאס לנו להיות הפריירים שלכם. רכבות אין. עדיין 90% שם מהכבישים בנתיב אחד אתה נוסע כמו שהיו נוסעים בשנות ה-30 עם המנדט הטורקי פה בירושלים. איפה כל הדברים האלה? למה אף פעם לא יוצאים להפגנות, משביטים את המשק, לא יודע מה? מה, הם אזרחים סוג ב'? הם צריכים לחיות תחת שלטון של אלוף? מה זה הדבר הזה? אנשים גרים, מתגייסים, טובי בנינו לסיירות הכי מובחרות בצהל, מקפחים את חייהם, סופגים טרור יומיומי, ואנחנו כאילו, טוב, בסדר, אז הם מעבר הקו הירוק, מעבר קו 67, לא נורא, הם מתוך אידיאל שם, אנחנו יכולים להתייחס להם כאם סוג ב'. מה זה הדבר הזה? איפה כל הראשי מועצות, גם יוסי דגן, גם שאר השותפים שלו, שיגידו שם ממשלת ישראל, חברים, אם אתם לא הולכים לדאוג פה לאזרחים שחיים פה, אזרחי סוג א', א', לא א', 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 אנחנו יותר לא נתמוך בכם ואנחנו יותר לא נהיה איתכם. וזה מה שצריך לקרות שם. כן, זה מה שצריך לקרות שם. אני כרגע מקבל תמונה שמגיעה אלינו מחווה חקלאית באבני חפץ, אנחנו לא נספיק לראות את זה,
הצתה בחווה החקלאית אבני חפץ, שריפה גדולה במקום, שריפה שנייה מכוונת תוך יומיים. אם זה היה חשד של יהודים, וואו, וואו, וואו. ניסיון רצח, לא? הכל קשור. כן, טוב, בתיה כותבת לנו, בתיה לבל כותבת, מזעזע, לא ידעתי, מדברת על כל הנושא של הבנייה של הממשלות מאירופה שבונות כאן בישראל, יחד עם הערבים, עם הרשות, נותנות להם כספים, קרוונים ש... אני פעם עשיתי אפילו צילום, הבאנו תמונות בלעדיות מהאונייה שמורידה באשדוד את הקרוונים שמגיעים מאירופה. אנחנו אפילו מאשרים להם לבוא דרך הנמל באשדוד, מורידים את הקרוונים, הובלה, שמים אותם, ממשלת ישראל מעבירה אותם הכל, אם אתם הייתם רוצים להביא קרוון, המכס לא היה בודק אתכם, אבל כשזה מגיע מבחוץ שרוצים לבנות כאן, הכל סבבה, אני לא אתפלא מתוך הקרוון, יהיו גם 800 מיליון שקל. תעבירו כבר ככה. כל הנושאים האלה קשורים, ולכן המילה ריבונות היא לא רק החלת הריבונות ביהודה ושומרון, צריך גם להחיל את הריבונות בדרום תל אביב, צריך גם להחיל את הריבונות בנגב, צריך להחיל את הריבונות בירושלים. צריך להחיל את הריבונות כאן, כאן בראש. מיליארד אחוז, זו הנקודה. כאן בראש, אנחנו לא יודעים למשול. אנחנו לא יודעים למשול. מי פה היה מוותר אם היה קם בבוקר ומוצא קרוון שמשפחת כהן מרחוב ליד בונה לו בתוך החצר? מי היה נותן את זה? פה נותנים. נכון מאוד. פה נותנים, וזה לא שהם לא יודעים, הם יודעים את זה היטב, הם פשוט לא עושים שום דבר. וזה סתם, אתם שם בתנועת רגבים, תבואו לאולפן מחר או שבוע הבא או איזה יום, ואנחנו נטפל בנושאים האלה. הלל ביטון רוזן. שמחתי. תודה רבה. עורך דין רן בר יושפט. תודה רבה. תודה רבה, מלך יושפט. זה מגיע משם, שושלת. אמת. כן, אמת, אמת. המלך יושפט ידע למשול. הוא ידע למשול, היה המלך אהוב ביותר על השם. יפה. מי אהוב? מי שמבצע. כמו שצריך, ככה זה עובד. טוב, חברים, עד כאן האולפן הפתוח. אנחנו נהיה כאן גם מחר. המשך צפייה מנה ולילה טוב מירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה. לא תוכנית המאה. שלמה, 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 שלמה. לילה טוב.